אנחנו ממשיכים עם ההרצאות שלנו ועם התרגילים המעשיים ב-JavaScript ו-JQuery, ואנחנו פותרים עכשיו את התרגיל החמישי שלנו, שהתרגיל החמישי אומר לעשות, להדפיס על המסך את כל המספרים בין מינוס 5 ל-5, בין מינוס 5 ל-5, בכל מספר על שורה משלו, על שורה נפרדת, כאשר לדלג ולא להדפיס מספר 0. אוקיי? לא להדפיס מספר 0 על המסך, אנחנו נעשה את זה בכמה דרכים. זאת אומרת שיש לי משהו בתוך הלולאה בין מינוס 5 ל-5, שאני רוצה לדלג על 0. או על איזשהו מספר, או על איזשהו מקרה לדלג עליו. איך אנחנו יכולים לעשות את זה? בוא נעשה כפתור חדש שנקרא משימה 5, וכשלוחצים עליו מגיעים לפונקציה שנקראת משימה 5, function. אני כותב function ואני יכול לכתוב הכל לבד, או שאני יכול ללחוץ tab-tab והוא יכתוב לי לבד את כל הטמפלייט. יפה, ובתוך הפונקציה function 5 אנחנו רוצים דבר ראשון לנקות את המסך, לסדר את כל המסך. אז אנחנו מתחילים ב-get element by id נקודה res, זאת אומרת אנחנו get element by id בסוגריים id של הדיב שלנו, לוקחים אלמנט לפי המזהה שלו ומכניסים ב-html שלו ריק. בקיצור, אנחנו מנקים את המסך, מנקים את הדיב שבתוכו צריכה להיות תוצאה. יפה, ועכשיו מתחילים לעשות משתנה. יכלנו לקרוא למשתנה בכל שם, קראתי לו רס, זה לא קשור לדיב, זה סתם משתנה שקוראים לו רס, לא מעניין אותו מה השם של הדיב, זה לא רלוונטי עכשיו, והרס הזה יצבור בתוכו את התוצאות, ועכשיו אנחנו מתחילים לולאה בין מינוס 5 ל-5, שימו לב, הלולאה בין מינוס 5 ל-5, זאת אומרת היא מתחילה במינוס 5, וכל עוד i קטן מ-5, היא ממשיכה. מתחילה במינוס 5, כל עוד i קטן מ-5, אנחנו מוסיפים ל-i 1. זה אומר מינוס 5, מינוס 4, מינוס 3, מינוס 2, 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. רצים ממינוס 5 עד 5 כאשר מוסיפים ל-i כל פעם פלוס 1. יפה מאוד, ולתוך הרס אנחנו צוברים את i ונוסיף לדוגמה גם ירידת שורה פלוס br. אנחנו צוברים לתוכה את התוצאות. יפה מאוד. עכשיו אחרי שצברנו לתוכו תוצאות, בואו נראה מה יקרה לנו, איך זה נראה הכל, שבאמת הצלחנו. ואנחנו עושים קונטרול F5 ושום דבר לא עובד. עושים F12, הולכים לקונסול, ושום דבר, אין גם טעויות. מה שכחנו? שכחנו להדפיס את הרס הזה על המסך. צברנו לתוכו את הכל, ושכחנו להדפיס אותו על המסך. וזה דברים שקורים כל הזמן, לא להיבהל. או אם יש טעויות סינטקס, אתם רואים אותם במסך של קונסול, אבל אם יש טעויות לוגיות, אתם לא רואים אותם במסך של קונסול. את הטעויות הלוגיות שלכם, אתם פשוט רואים שזה עובד לא נכון, לא כמו שציפיתם. אוקיי, יפה. אז אנחנו עכשיו נראה שזה הכל עובד כמו שצריך, אחרי שהוספנו את ההדפסה של משתנה רס בתוך דיב עם אותו שם. זה במקרה אותו שם, זה לא חייב להיות אותו שם, זה במקרה אותו שם. ובאמת זה עובד ממינוס 5, זה מדפיס לי את ה-0 למרות שאני רוצה להוריד את זה. ואני רואה שחסר לי פה ספרה 5 בסוף. ספרה 5 חסרה לי. ספרה 5 חסרה לי. טוב, בוא נוסיף ספרה 5. שימו לב, אני יכול לכתוב i קטן מ-5, i קטן שווה ל-5, או גדול שווה, יש כל מיני דרכים לרשום את זה. בוא ננסה עכשיו. כן, ממינוס 5 עד 5. יפה, זה עובד לנו מצוין. נשארה לי רק בעיה ש... האפס הזה מודפס על המסך ואני לא רוצה את האפס הזה. אז אתם רואים, אנחנו מתחילים ב-5, כל עוד i קטן שווה ל-5, עושים i++. עכשיו, מה אנחנו עושים עם האפס הזה?
אנחנו יכולים לעשות פשוט בדיקת איף, בתוך לולאה אנחנו בודקים האם I, זה שרץ כל הזמן האינדקס של הלולאה, המשתנה שכל הזמן עולה באחד, האם הוא שווה לאפס, או האם הוא שונה מאפס. יש לנו, אנחנו נראה עכשיו כמה פתרונות שונים לסוגיה. אם הוא שונה מאפס, ורק אם הוא שונה מאפס, אז תבצע את הפקודה של ההדפסה של הצבירה. זאת אומרת, הוא צובר לתוך התוצאה שבסוף נדפיס רק כל עוד I, רק אם I שונה מ-0. זאת אומרת, אם I יהיה שווה ל-0, אם I יהיה 0, הוא לא ייכנס לתוך התנאי הזה. הוא לא ייכנס לתוך התנאי הזה. זאת אומרת, בתוך הלולה אני יכול להוריד, לעשות תנאים ובדיקות. ובדקתי, אם I שווה 0, אז אני פשוט לא נכנס לתוך ה-if הזה. זאת אומרת, הוא לא ייכנס לתוך ה-if, וימשיך הלאה. ומה שיקרה, שהוא לא לא יצבור לתוך התוצאה הסופית את את המקרה שבו I שווה 0, כי הוא פשוט לא ייכנס לתנאי הזה. זאת אומרת, התנאי, השורה של הצבירה הכנסתי סביבה תנאי. יכלתי גם לעשות את זה בצורה אחרת, שזה יותר יפה מה שנקרא. פקודת קונטיניו, בלולאה, פקודת קונטיניו ופקודת ברייק. ברייק עוצרת את הלולאה, אבל אני לא רוצה לעצור את הלולאה. אני רוצה שהלולאה תמשיך, אני רוצה רק שהקונטיניו מדלג וקופץ להתחלה. בואו נראה. נפעיל עם הדבאגר ונראה איך הקונטיניו עובד. אנחנו מגיעים, שימו לב, הגענו לדבאגר, עצר לנו. זאת אומרת, הביצוע של התוכנית נעצרה לנו. ואנחנו עכשיו נעבור שורה שורה ונראה מה קורה. קודם כל, אנחנו במצב, עצרנו בזמן לא בשורה הראשונה, אלא עצרנו בתוך התנאי if. זאת אומרת שאנחנו כבר במצב שבתוך הרס, תוצאה שלנו יש מינוס 4, מינוס 3, מינוס 2, מינוס 1, BR, ואז הגענו למצב ש-I שווה 0, ונכנסנו לתוך תנאי של I שווה 0. אנחנו כבר בפנים. ואנחנו עכשיו רוצים לראות מה קורה כשאנחנו לוחצים continue. שימו לב, איך שאני לחץ continue, הוא יקפוץ להתחלה של הלולאה, ולא ימשיך למטה. אופה, הוא דילג. על השורה הזאת הוא פשוט דילג. ולא ביצע אותה, כי פקודת קונטיניו אומרת לו דלג להתחלה, ופקודת ברייק אומרת לו תעצור את הכל. שימו לב, כשאני כבר ב-I שווה 1, הוא לא מדלג מעל השורה, ואז יוצא שיש לנו מינוס 1 ו-1, ובזמן ה-0 הוא קפץ מעל השורה. זאת אומרת, פקודת קונטיניו אומרת לו לחזור חזרה לתחילת הלולאה. ואם יש לנו רק פקודה אחת, אפשר לרשום אותה גם בלי סוגריים. זאת אומרת, בלי גרשיים אפשר לרשום אותה, בלי בלוק. הסוגריים מסולסלות אומרות שזה בלוק של פקודות שמתבצע ביחד. אנחנו לא חייבים לעשות אותו. ויפה מאוד. אנחנו הגענו למצב ש-I שווה שווה 0, ואז הוא מדלג לתחילת הלולאה, ולא מבצע את הפקודה הבאה, שזה בעצם לצבור את ה-I'ים לתוך התוצאה, הוא לא צובר אותם, כי הוא מדלג מעל השורה 54. עכשיו, אם אני מתבלבל ושם שורה 54 ו-53, אני הופך אותם במקומות שלהם, אז זה שהוא ידלג, זה לא יעזור לי, כי הוא כבר הכניס את ה-0 לתוך התוצאה. זאת אומרת, יש משמעות לשורות בתוכנה. זה חשוב איזו שורה מתבצעת קודם, כי במקרה של continue, הוא יקפוץ להתחלה, ולא יבצע את כל השורות שיש אחרי זה. הבנתם? מחשב הוא לא מבין את המשמעות הגדולה של הכוונות שלכם. הוא מבצע שורה שורה, אז נורא חשוב איזה שורה מתבצעת. לדוגמה, שורה שאומרת לרשום משהו בתוך המשתנה, אם היא לא התבצע, אז לא נרשם שם שום דבר. טוב, בואו נעשה את זה עם jQuery. ואנחנו עושים את זה עם jQuery, ומרוקנים את ה-div של rest. יש שם פקודת empty. לרוקן, והוא מרוקן את כל HTML. שימו לב, הלולאה נשארת אותו דבר, ואנחנו רק כותבים את החלק הוויזואלי ב-jQuery. ואנחנו עושים, לוקחים מזהה RS ומחליפים לו את ה-HTML.
אנחנו חייבים HTML בגלל שיש לנו בתוך ה-RES גם תגיעות HTML. יפה מאוד. אם לא היה לנו תגיעות HTML, יכולנו להשתמש בנקודה טקסט. אנחנו בתוך ה-RES הזה צברנו תגיעות HTML. בואו נראה שזה עובד עם jQuery. ואנחנו רואים שהכל עובד אותו דבר, ובקונסול אין לנו שגיאות. זה אומר שהצלחנו. נתקדם עכשיו למשימה הבאה, משימה מספר 6, שמשימה מספר 6 אומרת להדפיס את כל המספרים מ-20 עד 7, כל אחד במספר, זאת אומרת להדפיס עכשיו סדר יורד, מ-20 עד 7, מדפיסים כלפי מטה. עד עכשיו התפסנו כלפי מעלה, עכשיו אנחנו מדפיסים מ-20 ומטה, 20 עד 7. מתחילים עוד פעם בלנקות את המסך, אבל אתם לא רואים שאני כל הזמן עושה אותם פקודות של הלנקות מסך בתחילת כל משימה שלי. אני כל פעם כותב לקחת את הדולר רס, את המזהה רס, את הריזל שלי, ולנקות את ה-inner html שלו. אני מרגיש שאני עושה אותו קוד שוב שוב ושוב, ואם יום אחד יחליפו לי את השם של הדיב ואליו צריך להוציא את התוצאות, או משהו כזה, אני אצטרך עכשיו לרוץ בין כל הפונקציות ולשנות שם בכולם הכל, וגם לשכפל אותו קוד 20 פעם, זה ממש לא יפה. בגלל זה אני לוקח את הקוד המשותף להרבה משימות ושם אותו בפונקציה נפרדת. אני מייצר פונקציה חדשה שנקראת לנקות מסך, פונקציה שנקראת לנקות מסך, והפונקציה הזאת של לנקות מסך, מי שיקרא לה, זה לא יהיה איזשהו כפתור כמו שעשינו עד עכשיו. מי שיקרא לה, זה בעצם הפונקציה שלי. זאת אומרת, יש לי פונקציית עזר, בלחיצת כפתור אתם תיכנסו לטאסק 6, וטאסק 6 יקרא לפונקציה clear screen. זאת אומרת, פונקציה יכולה לקרוא לפונקציה, אין שום בעיה עם זה. ועכשיו אנחנו יכולים לכתוב את הקוד שלנו. אנחנו מתחילים עוד פעם עם המשתנה שיצבור לנו את כל התוצאות, ובסוף נדפיס אותו. עושים לולאה for שמתחילה ב-20, שימו לב, היא מתחילה ב-20, וכל עוד i לא קטן ממשהו, כל עוד i גדול מ-7. כל עוד i גדול מ-7, מתחילים מ-20, ועושים כל עוד i גדול מ-7. אוקיי? אפשר לרשום את זה בהרבה צורות שונות, אבל אנחנו צריכים לעשות לא i++, אלא i-, להקטין את i ב-1. כל פעם לא, לרדת ב-1. מתחילים ב-20, 19, 18, והלולאה נמשכת כל עוד i גדול מ-7. יפה מאוד. שימו לב, אפשר לרשום את זה ככה, ואפשר לרשום את זה הפוך. i גדול מ-7. יופי. אז שימו לב מה עשיתי, הפכתי את ה-i מגדול לקטן, שזה פעם ראשון שאנחנו עושים את זה, ודבר שני, עשיתי i-, הקטנתי את ה-i, כי התחלתי ממספר גבוה ואני מקטין אותו. אוקיי, ולתוך הרס אני צובר את i ו-br, i 20, 19, 18, אני צובר אותו, ועכשיו אני צריך להדפיס על המסך את הרס שלנו, אפשר להדפיס אותו דרך jQuery, אפשר להדפיס אותו דרך JavaScript טהור, ואני אומר לתוך div res תכניס ערך של משתנה res. שימו לב, אין שום קשר בין זה שהמשתנה והdiv באותו שם, הם לא קשורים. שמות של divים זה לא קשור לג'אבסקריפט, כן? ג'אבסקריפט משתנים ודיבים יכולים להיות באותו שם, אין שום קשר. בואו נעשה את זה עכשיו ב-jQuery. לא לשכוח סולמית אם זה מזהה. נקודה html, למה נקודה html? כי יש לי תגיעות כמו br בפנים, ואני ב-jQuery מכניס לתוך div res את המשתנה res. עשיתי אותם אותו שם, אני מקווה שזה לא מבלבל אתכם, ואנחנו משאירים את אחד האופציות, או jQuery או JavaScript טהור. 20 עד 8. וואי, רציתי 7. יפה. אז זה אומר שאני